האזור הספציפי שאנחנו מטילים, יש כמובן חוט מקשר, אנחנו בכל זאת הולכים באזור אחד, אבל זה כמובן, כל אזור בערך מדגים את הרעיון הזה. אז אנחנו בסיור מספר 3, הסיור שאנחנו מתחברים עליו, ועל זה אבישי טיפה ירחיב, הוא הסיור המערבי שהתחלנו איתו, אבישי בעיקר התחיל איתו בעצם, מזיקים ועד אזור נתיב 10, נצפה על זה בסוף דבריי, ואבישי יחבר את הדברים. בכל אופן זה מרחק של, כמו שאתם רואים בקו ראייה, 2 קילומטר בערך מאיתנו, שם מסתיים המסלול ההוא. אנחנו נמצאים כרגע, אם מישהו עדיין לא יודע, אני מאמין שכולכם יודעים, נמצאים מעל ארז, ממש בפינה המערבית של ארז, ועל גבעה ניסית, בייחוד אם אנחנו מביטים לכיוון הים, אפשר לראות בבירור שאנחנו נמצאים בתוואי שטח בולט מאוד, ולכך יש כמובן חשיבות, נקרא לזה אסטרטגית, צבאית, כמו כל דבר בארץ, בייחוד שאנחנו נמצאים קרוב לאוכלוסייה אחרת במרחק קצר מאוד מכאן שיושבת ברצועת עזה, יש לזה כמובן השלכות חשובות שיהיה צורך מעט להעביר עליהן. אבל נחזור רגע לרקע הגיאוגרפי. הטיולים שלנו בסדרה הזאת מתמקדים לאורך נחל שחוצה בגדול עם סטיות קטנות, כדרך הנחלים הוא קצת מתפתל, אבל בגדול הוא הולך ממזרח למערב, ורק באזור כאן, פחות או יותר ליד החוליות, הוא טיפה מושך צפונה ונשפך לים באזור זיקים. זהו נחל שאנחנו מכנים אותו במפות העבריות נחל שקמה, אבל בעגה הערבית ובמפות הבריטיות נחל שברובו המכריע לאורכו הגדול קרוי נחל חסי. הסברתי בטיול הקודם, עברה שנה כמעט מאז, לא חס אם אתם לא זוכרים, שממוריי למדתי שיש לומר חסי ולא חסי, למרות שאני מוצא לא אחת שכותבים ח' א' סמך י' שמשמעו כנראה חסי, אבל בכל אופן זה על שם העיר העתיקה שיושבת בתל חסי, שנישאת מעל נחל שקמה, ממזרח לנו באזור מצפון לרוחמה, שזה לא כרגע האזור שלנו. ובכן, נחל חסי, נחל שקמה, הוא הנחל שנותן לנו אפשרות לנוע באגן שלו, אנחנו לא נצמדים ממש אליו בכל הסיורים, כדי לראות חבל ארץ וללכת על דרך חוצה ארץ, זאת אומרת ללכת מן הים ברוכה שפלה, ואם בעזרת השם באמת נצליח לממש את כל התוכנית, נגיע עד אדום ההר, עד מורדות הר חברון, אי שם, עם השנה או שנה הבאה, וככה תצא איזושהי תמונה נוספת במקביל לזה שחצינו את נחל סורק בצפון של מישור החוף. נעשה את זה כאן במה שאנחנו מצויים בו, וזה מישור החוף הדרומי. אוקיי? נביט רגע במפה כדי להתאפס. מפה גדולה של ארץ ישראל, מפה של 1 ל-400 אלף, כדי שמי שלא כל כך בקי, או כולנו בעצם, נתאפס את הדבר הזה. ובכן, זאת הרצועה, אתם רואים טיפה צבע אחר, וזה הקטע הצפוני של הרצועה, אתם רואים שזה פחות או יותר קו ישר, וזה כבר מלמד על משהו שהוא אנומלי, משהו שמעורבות של בני אדם מלאכותית, משפטית, מדינית, שקבע את הקו הזה, נדבר עליו מעט. אנחנו נמצאים מעט מצפון לו, כמו שאתם רואים, הנה כבר רואים שם את היישוב הערבי הסמוך, אז אנחנו נמצאים בארז בסמוך לו, הנחל חוצה בערך במסלול הזה. Okay, ממורדות הרי חברון הדרומיים באזור להב, מהאזור ההוא מגיע ונשפך פה לים ליד זיקים. מבחינת מישור החוף, מישור החוף רץ כמובן לאורך החוף, והחוף שלנו תחילתו בראש הנקרה, ובגדול נהוג לחלק אותו לשניים, אחד הצפוני ואחד הדרומי. יש ויכוחים בדיוק איפה הגבול, לא ניכנס לזה כאן, וגם אין דרך בדיוק לשפוט בצורה סופית. שתי הגרסאות אומרות, האחת שהגבול מתחיל בתל אביב בירקון, הנה פה, אוקיי, והגרסה השנייה מדרימה מעט מדרום לאגן נחל איילון, שזה באזור חולון, מקווה ישראל, זה לא משהו משמעותי, ויכוחים יחסית קטנונים. בכל אופן, מאזור גוש דן ודרומה עד רצועת עזה, או בעצם עד נחל שקמה, עד נחל חסי,
כל הקטע הזה הוא מישור החוף הדרומי. אנחנו לא נמצאים בשפלה, וגם יש חולקים אם זה אפשר לקרוא לזה ארץ פלשת, מכיוון שהפלישתים שלטו רק בחלקים קטנים מהשטח הזה, לא בכולו ולא כל הזמן, וגם על זה יש מחלוקות. מבחינה גיאוגרפית הנכון ביותר לומר מישור החוף הדרומי או דרום מישור החוף. אוקיי? אני רוצה עוד להדגיש עוד נקודה אחת, שהצד המזרחי של המישור, מישור החוף, בניגוד למה שרוב האנשים זוכרים ומדברים עליו, הוא אזור קו מסילת הרכבת מלוד לקריית גת, או אם תרצו כביש 6 שממש עובר מקביל למסילה, ומשם ומזרחה המסלה משתנה באופן מובהק לגבעות קרטון, הן מצד המסלה והן מצד הגובה, הטופוגרפיה, לגבעות רכות, ומטפסים והולכים הלאה. אז זה קו הגבול, זו יחידת השטח שאנחנו נעים בה, והיום אנחנו ננוע נטו באזור מישור החוף, וגם הים באמת לא רחוק מכאן. אבל גם באזור רוחמה עדיין יהיה במישור החוף. נכון שבניגוד לתפיסות הרגילות שלנו, באזור הזה המותניים מתרחבים, מישור החוף מתרחב, כפי הים פשוט נכנס יותר מערבה, אם זוכרים אל הריש נמצאת ממש מערב ולא דרום לנו, ולכן כל הקו של מישור החוף הולך ומתארך. תודה. אפשר לראות את זה שוב במפה שראיתי בעבר, מפה סכמטית בהתל צד שגוש אמונים הוציא פעם בזמנו, או מועצת ישן, לא זוכר בדיוק. בכל אופן, זהו נחל שקמה, מה שאני פחות או יותר סרטטתי בקו. כהנה מבית ספר שדה עופרה. מפה של כהנה מבית ספר שדה עופרה. אחרי זה גוש אמונים, לקחו את זה. מה שחשוב לי כאן זה הצד הפיזי שאתם רואים בצורה ברורה. הירוק משקף גובה נמוך ויחסית מישורי. ועוד אשר הגבעות כמובן מצוירות בתור עוגיות כאלה, בתור גבעות. ואתם רואים, יש קו מעבר ברור. וזהו המעבר לשפלה. השפלה, למרות ששמה שפל, נמוך, היא גבוהה מעל 100 מטר מעל פני ים. זה החלק הנמוך שלה. היא תגיע גם ל-400 מטר. אנחנו נמצאים באזור שהגובה הממוצע בו בפיקים הוא בערך 80 מטר. כאן אנחנו נמצאים 60 מטר מעל פני ים. אוקיי? אבל בינינו, לבין פיק לפיק, יש עמקים והגובה הממוצע הוא הרבה יותר נמוך. מתחת ל-100 מטר באופן ממוצע, מעל פני הים. ולכן אנחנו נמצאים במישור. ועכשיו, בזה סיימתי את ההתחברות לקטע הפיזי של המקום, ומי שירצה לשמוע יותר, דיברנו קצת יותר במפגש הקודם בהוג' וזה מוקלט ונמצא ביוטיוב. אז יש שם את שיחת המבוא הגיאוגרפית בצורה הרבה יותר מפורטת. נעבור לעניין הבא. אז אם אנחנו נמצאים בתוך מישור החוף הדרומי, ואנחנו נמצאים על גבעה ניסית, אנחנו צריכים לקפוץ כאן, כמו שאמרתי, לעניין של מלחמת השחרור, לעניין של קביעת הגבולות של המדינה, עיצוב הגבולות. המאבק הזה שהתחיל ב-48 הולך לקראת קצהו דווקא באזור הזה. הנגב אומנם מיושב כבר משנות ה-40, באופן דליל כמובן, אבל יש בו נקודות, וכמו שראינו בסיורים שעשינו באזור נגבה, והזכרנו את זה גם בסיור הקודם, יש בעיה חמורה של בידוד של הנגב, ובתקופה שאני רוצה להתעסק בה שהיא קשורה למקום הזה, זהו לקראת שלהי 48. בתקופה הזאת הנגב נתון במצור, נתון הנגב העברי, שהוא בעיקרו הנגב המערבי, כמעט כולו. יש את אזור רביבים וברמת הער, אבל בעיקרון רוב היישובים הם באזור שלנו ודרום מערב לנו. אז כל הגוש היישובים הגדול הזה, מהקו של נגבה, ונגבה עדיין, כמו שראינו בסיורים שעשינו שם, מחוברת באופן קלוש על ציר אחד דק מאוד בין השליטה המצרית ערבית לכיוון באר טוביה. יש לה אורך חיים קטן, כביש דק מאוד, שגם הוא עובר סיכונים גדולים. אבל נניח שהיא נמצאת במצב בסדר, היא נמצאת מחוברת להספקה יומיומית אל המדינה. אבל מדרום לנגבה, למעשה מהקו ממג'דל, מאשקלון, לבית גוברין, ומבית גוברין לכיוון חברון, נוצר בעצם קו גבול. אנחנו מדברים על, לאחר ההפוגה הראשונה, בסביבות יולי 48, וזהו מצב הדברים שעומד בפני בן גוריון. יש לנו פרק זמן של עוד 10 ימים, שבתום ההפוגה הראשונה מתחוללים קרבות, הם מתחוללים באזור נגבה ברובם, באזור הדרומי של המדינה, זה הדגש שאני רוצה לשים, אבל הם לא מצליחים להביא לכך שהדרך לדרום תופקה.
שהנגב, היישובים בנגב העבריים יחוברו לצפון. ולכן לאחר 10 ימים בלחץ של האום חוזרים להפסקת אש בלתי מוגבלת בזמן. ואנחנו עוברים את אוגוסט, עוברים את ספטמבר, ובתל אביב יש דאגות מאוד מאוד גדולות. במיוחד על שולחנו של בן גוריון, מכיוון שברור שהזמן לוחץ מבחינה תקציבית ומבחינה כלכלית, הכוחות מגויסים, כל בית נוגע בדבר כמעט, הנטל על היישוב כבד מנשוא, לא יודעים לאיפה זה הולך, המצרים תקועים בלב הארץ עד אזור אשדוד, קרוב לתל אביב, זה לא להקיא ולא לבלוע, המצב לא ברור, ובן גוריון בא ואומר, אם לא יסלקו, אם לא נגיע למצב ששלום עם הערבים, זה לא נראה שזה הולך לזה, אנחנו בתוך המלחמה עדיין, והערבים לא יסוגו, לא רק המצרים, כל הצבאות שפלשו לא נסוגים מתוך הארץ, אני לא יכול להמשיך במצב, אני צריך לנדנד את הנדנדה הזאת, אפילו שיש לחצים בינלאומיים, באום ומארצות הברית וכדומה, ולמצוא איזשהו מוצא להוציא את המקום מהמשבר הזה, מהמצב הסטגנטי הזה שהוא לא טוב, לא טוב לנו במדינת ישראל, הוא לא נקודת סיום שאפשר לצאת ממנה, זה לא מספק. ואז הוא מחליט שהוא יוציא את זה, שהוא באמת יהיה אקטיבי בנושא, השאלה היא מה לעשות. אני חייב פה לקצר כי יש לנו יום מאוד קצר, אז אני רק רוצה להגיד שיש לו דילמה, שוב, כמו שדיברנו בטיולים אחרים, חוזר את הדילמה האם להמשיך ללחוץ לכיוון ירושלים, אמנם כבר יש דרך בורמה וירושלים כבר לא רעבה, אבל עדיין ירושלים יושבת בתוך פרוסדור צער, עדיין מבחינה אסטרטגית אנחנו לא חולשים עליה, בית לחם לא בידינו, רמאללה לא בידינו, התוכנית של מבצע דני שבמקור הייתה לר, דהיינו גם רמאללה, ריש אחת משקפת את רמאללה, לא התבצע אלא רק הלר הראשון, לוד רמלה, לטרון לא נפלה, רמאללה לא נפלה, בעיות קשות, האם ללכת ועדיין לטפל שם בעניין ולזרוק לשם את צה"ל, את עיקר הכוח של צה"ל, כפי שבן גוריון בהתחלה נטה למחשבה, או ללכת לטפל במצרים ולהשיג את הנגב שהיה בנפשו של בן גוריון, שמאוד רצה שהנגב, כפי שהובטח לנו גם בתוכנית החלוקה, אכן יהיה שלנו, ולא רק הנגב המערבי עם היישובים היהודיים, אלא כל הנגב, עד כמעט אילת. ואז בן גוריון, וצהל מודיע לו באמצעות ידין של כוחו של צהל לפתור בעיה בחזית אחת בלבד, להכריע רק בחזית אחת. הוא לא מסוגל להתמודד עם שתי חזיתות גדולות שכאלה, בעיקר לא מול המלך אבדאללה, עם הצבא המאוד מסודר שלו, המקצועי, שנלווה על ידי בריטים, שכל הזמן עוזרים לו, ומאמנים אותו, מלמדים אותו. ולכן, וגם מכיוון שיש תקווה מסוימת שעם אבדאללה אולי אפשר להגיע לשלום, כי הוא כל הזמן מנהל ערוצי הידברות, במקביל לערוצי המלחמה, בסופו של דבר נופלת ההכרעה על הנגב. זה קורה, זה נגרר ונגרר כדרך הפוליטיקאים, ורק בסוף ספטמבר, תחילת אוקטובר, אוקיי, מגיעה הממשלה למסקנה שצריך לגבות את בן גוריון, ואכן להפנות את עיקר המאמץ לנגב. ואז מרכזים ארבע חטיבות באזור הזה, באזור נגמה ודרומה, ומזרימים לאזור, עדיין במשך התקופה הקודמת כבר התחילו להסתנן אנשי יפתח לאזור במהלך הקיץ, בהסתננות יחידים דרך השדות של נגבה, וגם ג'יפים הצליחו איכשהו לעבור בלילות שם מתחת לאף של המצרים, ומוחלט להגיע לאזור, להפקיע את הדרך לאזור הזה בעזרת הכוח הגדול הזה. מעוצבת התוכנית שבסופו של דבר תיקרא מבצע יואב. ועכשיו אנחנו ממש נסגרים על האזור הזה כי הזמן קצר, אני קופץ על הרבה פרטים כי יש מלחמה על אזור הצומת, צומת גבעתי, יש מלחמה על קוליקט, על כל הציר שפותח את הדרך לכאן מצפון שנסעתם בו רובכם בטח הבוקר לכיוון איבים, כן? כל זה לא היה פתוח ועל זה אני אדלג, וזה מוכרע בסופו של דבר במסגרת מבצע יואב בתחילתו. מבצע יואב הוא מתחולל באוקטובר, תחילת היציאה לדרך היא ב-15 לאוקטובר, אוקיי? אמרתי שאנשי יפתח כבר יושבים פה באזור, מיועד לחלק מהם מהלך נוראי שנקרא מהלך קביעת הטריז בבית חנון. טריז לשון, אנחנו נועצים איזשהו נעיצה חודרנית פנימה לתוך הבשר המצרי, כאשר אנחנו מוקפים בכוחות גדולים של מצרים מסביב, ומתוך מטרה לספוג בהם מאמץ מלחמתי גדול
ולהסיר את הלחץ מהצפון יותר, מאזור נגבה, מג'דל, אשקלון של היום, כן? ובצורה כזאת לגרום אולי אפילו לבעלה של המצרים ולעזור לעזור להם להגיע להחלטה להתקפל ולרדת דרומה. הדבר הזה מוטל על הגדוד השלישי של חטיבת יפתח. אם נקשור את זה שוב לטיול שלנו באוג', הם ישבו בהוג', הם ישבו, המטה שלהם ישב בהוג', הם ישבו במורדות של דורות. אתם זוכרים שאבישי, מישהו השתתף בהוג' בסיום? רוחמה, אתר שמחה. כן, כן, מאתר שמחה. מאחורי אתר שמחה, אז אבישי לקח וראה אבן, סלע. אתם זוכרים שהוא אמר שהוא מוקדש את הפלמח נקיות? ולא ידענו יותר מדי פרטים על זה בזמנו. גם בעמוד ענן אין פרטים מעבר לזה שזה סלע מוקדש. ובכן, הגדוד יושב שם, הפלוגה של הימין תקים את ארז יושבת שם ובאה כתוצאה מכל הבלגן הזה של תחילת מבצע יואב, באה הפצצה אווירית קשה מאוד על אזור דורות, ולכן הכוחות שלנו שם נפגעים, ובין היתר נרגו שלוש בנות שהיו שם במפקדה, ביניהם אחת היא ביתו של דוב יוסף, לילה ביתו של דוב יוסף, והן נקברות שם באזור של הסלע. כנראה שהסלע משקף איפה שהיום חושבים שהן נקברו. הן לא נמצאות שם היום כי דוב יוסף יריש עולמות והעביר אותם כעבור פרק זמן לירושלים, להר הרצל. ודוב יוסף היה איש בעל מלאכים, כמו שאתם מבינים, היה מושל של ירושלים, לא מושל צבאי, אבל מושל כלכלי, שדאג לכל הדברים, והיה לו מלאכים. נקפוץ הלאה. הגדוד מדולג משם, מגיע לשטח כינוס בנירם, הוא צריך להיכנס לשטח הזה. אתם רואים שבניגוד לסביבה שהיא נמוכה, אנחנו בעצמנו טיפסנו בארז די בחדוד על גבעה שהיא נמצאת בערך בגובה של הפיק הזה, יש בינינו ואדי קטן, אנחנו נמצאים 60 מטר מעל פני הים, ואחר כך יש לנו מדרום פיקים של 70 מטר, 80 מטר שעותרים ממזרח את בית חנון. הרעיון היה להשתלט על הפיקים האלה, וזהו הטריז, להיכנס מהאזור שאנחנו ישבנו דורות נרעם מזרחה כ2-3 קילומטר, להשתלט על הפיקים כדי לחלוש על מה שעובר פה, עובר פה בבקעה מתחת לחוליות הים, וזהו כביש 4 של היום, הכביש שמוביל מסיני לתוך ארץ ישראל, לתל אביב, כביש החוף. ומכאן ומהגבעות האחרות חלשו הכוחות שלנו שאכן כבשו את המקומות האלה ללא מאמץ יותר מדי גדול בשלב הראשון, באש על הצירים האלה. אני קופץ כי אבישי לוחץ עליי, אז שוב זה יהיה קצת רדוד, וכמובן ידח זיל גמור, תלכו ותקראו אם זה מעניין. הכוחות פשוט שלנו, שיושבים כאן במקרה הזה, יושבת פלוגה בפיקודו של מי שכאן מוזכר, התרנגול, רפי גינסבורג, והם יושבים בעיקר בקטע, המשלט שלנו יצא פה על הגבעה מאחורינו כנראה, וזה נקרא גבעת העץ, וכוחות אחרים על הפיקים מדרום, והם מרביצים אש כל הזמן על הדרך שם, והמצרים באמת נלחצים. הם יושבים עם שדרה לוגיסטית מאוד ארוכה עד אזור אשדוד ולכיוון מג'דל, הם נבהלים, והראשונים שבורחים זה המפקדות, ורואים אותם נעים פה. כיוון שהם חוטפים מפה אש כל הזמן, אז הם פותרים לעצמם דרך ממערב בשוליים של נתיב העשרה על החוליות. הם זורקים שפלות ורואים אותם בלילה, ולפי האפיון של הרכבים ברור שאלה אנשי מפקדה. אחר כך הסתבר שהמפקד הראשי של הכוח המצרי נסוג ממג'דל. המצרים אבל לא אבדול נאצר נשאר בכיספלו שם. התוכנית הייתה בעניין הטריז הזה, הייתה תוכנית, הייתי אומר, די גאונית של יגאל אלון, שהוא היה מפקד חזית הדרום בסופו של עניין, לא ללכת בהתקפה חזיתית על המצרים, אלא לפרק להם, ליצור להם לחץ גם פסיכולוגי כבד מאוד, לפרק אותם לכמה חוליות, לכמה אזורים, על ידי זה שנפקיע את הדרך של מג'דל וג'וברין באזור מסוים, ואז נפריד בין שני מאמצי הכוח העיקריים של המצרים. האחד שלח מבאר שבע, אם אתם זוכרים, דרך חברון לבית לחם ורמת רחל, וישבו בפאתי ירושלים ובמורדות באזור בית שמש במשלט המשותף, כל זה מצרים, ממש מצרים, לנתק את הציר הזה שהוא פנים ארצי מהציר לאורך החוף שהלך עד אשדוד, וחלקו נכנס לכיוון פלוגות, כן? וזה הצליח לדחוק את המצרים לכיסים גדולים יותר, גדולים פחות, זה אחד. שתיים,
ליצור להם את הטריז הזה כאן, לתת להם מעלומה פסיכולוגית שתפחיד אותם. וזה בוצע על ידי הגדוד השלישי. אז אמרתי, המצרים הבינו את העניין הזה, ואכן נלחצו מהמהלך הזה, ולכן ירדה על הגבעה הזאת הפצצה מאוד כבדה, וגם הפגזה מאוד מאוד כבדה, עם סוג של ארטילריה שנקרא, ככה אני לא מכיר את זה, אבל כתוב בספרים, פגזי נפץ אווירי, שזה שרפנלים, כן. וכתוצאה מזה, החבר'ה שהיו כאן בגבעה הזאת, גבעה 60, שהיא ממש חלשה קרוב על דיר סנד ועל הכביש ועל הקשרים שם שפוצצו על ידינו, ולכן התנועה הייתה איטית מסביב, ספגו את עיקר המאמץ המצרי והיה להם קורבנות כבדים מאוד. כאן אנחנו ספרנו אותה פלוגה שרפי היה הממפי שלה, שמו בקרב הפלמחניקים היה תרנגול, הוא היה אדם יפה, גבוה, ממוצא יקי, אם אני לא טועה מרמות השבים, צבר, אבל כולם קראו לו היקה, התרנגול והיקה. והוא תוך כדי הקרב הקשה הזה, שהיה ברובו ספיגה מיכולת הישרדות של הפלוגה תחת במחפורות קטנות זמניות ללא מחסות ראש, שזה היה קטלני ביותר, כיוון שלא היה שום הגנה מלמעלה, השרפנלים חוללו מאומה גדולה וספגנו 11 הרוגים פה על שתי הגבעות האלה בתוך זמן קצר, וביניהם הממפי שהתרומם כדי לראות מה המצב וגם לתת איזה רוח עמידה ללוחמים, והוא נהרג, הוא וקצין נוסף שהיה איתו. מישהו אחר סמל תפס פן את הפיקוד, ואז הסתבר שיש מבם אחד שיושב באיזה חפירה פה, שלימים יהפוך להיות מנהל בית חולים רמב״ם, ברנדס, דוקטור ברנדס. דרך אגב, הרבה מהלוחמים ששרדו כאן הפכו להיות אנשים בעלי השפעה בכלכלה הישראלית, מרצים באוניברסיטאות, היו אנשים, הכשרה שיצא ממנה ארז ואנשי הפלוגה ובכלל הגדוד השלישי נחשבו מהעילית של הפלמ"ח, ממש אנשים מאוד רציניים. ולכן אני אסיים בזה, ולכן הם לקחו מיד פיקוד על הדבר הזה, ויותר מזה, כדי לרומם את רוחם יצאה פקודה שמיד הם יורדים דרומה ומשתלטים על עוד משלטים בתוך בית חנון ונכנסים לתוך בית חנון, ואכן הם תפסו את בית חנון והציבו חסימה אפילו ממערב לה. התוצאה הייתה שהמצרים התקפלו גם מאזור אשדוד. ובמקביל אמרתי שבתקופה ההיא, שזה כבר בסביבות ה-17, 18, 19 לאוקטובר, יש לנו הצלחות באזור חוליקת, יש לנו הצלחות באזור משלטי הצומת, והמצרים נדחקים מבית אפה, ואחרי כמה זמן גם מעיראק סוידן, כמה ימים יותר מאוחר, בתחילת נובמבר, לכיס פלוג'ה. אז זה מה שהמבצע הזה הצליח. אנחנו בטריז בית חנון נמצאים במקום שנקרא הסדן. זה היה התפקיד של הפלוגה, היה להשתלט, להרביץ על הדרך ולהיות סדן, משהו שמקים עליו עם פטיש. המצרים יקעו והם צריכים להחזיק פה מעמד, ואם יחזיקו מעמד המצרים יכנסו יותר ללחץ ויפנו. אז זה הצליח בחלקו, כי נכון היה להפקיע עד הים ולסגור אותם לגמרי, זה לא יעזו לעשות עם הכוחות המותשים שהיו. תזכרו שיפתח כבר היה אחרי דני ואחרי הקרבות בצפון, אנשים מאוד מותשים, ואנחנו נמצאים באוקטובר כבר, כן, והם גויסו בינואר. אז התוצאה, אז התוצאה הייתה שזכינו למה שזכינו, אבל אפשר לראות בזה הצלחה, אבל לא הצלחה מלאה. טוב, אנחנו תעשה זה עכשיו תצפית, אין לנו הרבה זמן לתצפית, אבל בואו, אנחנו כבר ביציאה פה, נעמוד פה ביציאה. מה שאנחנו רואים, לא יודעים לעזה, הם ניכנס הלאה לבית חנון לפי התוכנית ונכנסו מתחת לבלון, רואים את האזור של מחסום ארץ, אזור התעשייה שהיה לידו, כל המבנים האלה על הימין, רואים את נתיב העשרה, תופסים את כל רכס החול פה מהגדר בצד שמאל, רואים את הגדר יפה מאוד, ונתיב העשרה מסתרת פה על החולית הזאת הגדולה. מה ש... קישור לטיול הקודם שעשינו מזיקים לדיר סונייד, אז דיר סונייד זה החורשת אקליפטוסים, תסתכלו בכיוון הארובות,
יש חורשת אקליפטוסים די צפופה פה מעבר לשדה החום, זה החורבות של דיר סונייד. מצד שמאל שלו הייתה תחנת הרכבת. עכשיו, שורת אקליפטוסים בקצה השדה הירוק, זה נחל שקמה, זה האפיק של נחל שקמה. נלך איתה בהמשך, אנחנו נגיע לשלושת הגשרים שאז דיברנו עליהם. גשר הרכבת, הגשר הממלוקי, שעליו עבר גם הרבה שנים כביש 4, והגשר החדש. הלאה. עוד מעל אזור הגשרים מרחוק רואים כנראה את קיבוץ זיקים שם. הארובות של תחנת רוטנברג, ועוד ימינה רואים את יד מרדכי שביקרנו בו גם. חדר ראייה, מתחת לסילו של יד מרדכי בדיוק, רואים בשדה איזה כתם לבן שם, בין השיחים, זה מתחת למגדל. בשדה שלפני רואים איזה כתם לבן קטן בין כמה שיחים ירוקים. זה האובליסק, אותה מצבה שביקרנו של העובדים המצריים שמתו בסלילת המסילה. גם הוא זוכר את זה אחרון? אוקיי, היה נחש והיו גם אירוסים. אני זוכר את האירוסים. אוקיי, אז סיימנו פה את הטיול בגשרים, שזה בערך, אני יודע, בשני קילומטר מפה. אנחנו ממשיכים עכשיו מזרחה. זהו, אני... פשוט חייב לקצר, כי הזמן קצר. רגע, רגע, גשר הממלוכי בישראל. יופי, תיכנסו למשלט רפי, שזה המשלט שהיינו באגפו מקודם, באנדרטה, והוא מספר את הסיפור של הקרב, אותו שאול. שאול הזה, אנחנו עוצרים לידו בתור כבוד, לא רק שהוא היה חלק מהפלוגה שנקטשה שמה, אלא הוא גם מספר מדוע ארז יושבת במקום שיושבת. כי הרי זו חטיבת יפתח, והם בעצם, והגדוד הוא גדוד העמק. בעמק, עמק ישראל, הם צפונים, כולם צפונים. ומה יש להם לחפש פה בכלל, מה להם ולנגב? ושאול, אני רוצה לומר עליו רק שני דברים, ונזוז, כי באמת לאורך הזמנים לוחץ. הדבר האחד, העניין של הקרב הזה, אז הוא מספר איך הם עמדו, ואומר שבעצם המסר שעבר שם ביניהם זה שהגבורה בקרב הזה תהיה לא בהסתערות וכדומה, אלא בעמידה בשיניים חשוקות, מול הלחץ של האויב, מול הגריסה של ההפצצות מן האוויר, מן התותחים, לא להישבר. זה, אבל אז הוא מספר שהייתה פנינת חמת אחת שמשכה את תשומת ליבי. שמתם לב שהגבעה מתנשאת ממש מעל מה שהוא היום קיבוץ ארז. בזמנו הזה היו השוליים של כפר דימרה. והנה למטה במרכז העמק הזה שבין הגבעות, היה מקבץ גדול של עצי פרי. חלק ממנו ראינו בחורבות דימרה למעלה, ראינו הצייתות, רוז עצים. וזה מאוד מצא חן ביניהם, שזה דומה קצת לצפון. שהנה, למרות שאנחנו בנגב, הכל צהוב מסביב, הנה יש פה עצי פרי. אם נשקה, אם נעבוד, פה יש פוטנציאל. ותוך כדי איך שהם יצאו מהקרב, הוא מספר איך שתי חברות עם ג'יפים, היו כל הזמן תנועות קדימה, מפנות הרוגים, מפנות פצועים, טיפול ראשוני, מפנות אותם אחורה, ודוחפות תחמושת. כל הזמן, נמצאים גם את שמן, זה לא חשוב כרגע. ולכן הם כל הזמן היו קשורים לעמק הזה, והם באו ואמרו, אנחנו נקה כאן שורש. ותוך כדי המלחמה, מיד לאחר אוקטובר, הקיבוץ, כמו שכתוב עליו, נוסד ב-49, אבל בתוך כדי 48, הם מארגנים בתוכם גרעין שנקרא ארז, הכשרת ארז, והם עולים על הקרקע במקום שעוד מעט נהיה בשולי הכפר הנטוש נאג'ד, שניטש רק אז, זמן קצר לפני זה, שזה שולי אור הנר. ושם הם יושבים במשך אותה שנה, רוב הזמן הם עדיין מגויסים, עד אשר הם עולים באוקטובר 49, שנה לאחר הקרבות כאן באזור, הם עולים על הקרקע בדיוק במקום, והם משמרים את השם ארז. השם ארז בא משני טעמים, טעם ראשון הוא עניין שהם קראו לעצמם הכשרת ארז, כנראה בגלל שהם מהצפון, זכרות לבנון או משהו כזה, ודבר שני זה הפסוק בישעיהו, שאומר לגבי ארז, אתן במדבר ארז, שיטה והדס ועת שמן. נכון, אפשר לשיר את השיר היפה הזה, אני לא יודע אם זה המקום, אבל זה שיר מאוד יפה מילדותי, שאני זוכר אותו, ולכן הם קראו למקום שלהם ארז. נטע ארז. אתן. אתן במדבר? אתן במדבר ארז. כן? ככה כתוב. בשיר הייתה בעיה, אז יצרו. זה לגבי שעכשיו שאול, הוא איש כלבבינו. זה ריקוד, לא? הוא היה אדם, איש שטח. שלא עסק פה רק בחקלאות, אלא הסתובב כל השטח הזה. ובחלק מספרי ההדרכה של זמנם, למשל אצל עודד פיינגריש, הוא מספר, הוא לא אומר את שמו, אבל הוא מספר על... כן, הוא אומר את שמו, סליחה, הוא אומר את שמו לגבי נקודה אחת, והוא היה מומחה
מטעם הקיבוץ לחיפוש העתיקות פה בכל האזור, והאזור הזה שופע דברים מימי הביזנטים. אנחנו נמצאים בפאתי עזה, עיר חשובה מעין כמוה, עיר נמל, עיר עם עוצמה, עם כנסיות, ואשקלון, שגם היא בתקופה הביזנטית עיר חזקה מאוד. ולכן האזור שופע חוות ובתי עמידים וכנסיות כפריות, והוא הסתובב ומצא פה קולומבריום, או קולומבריה באזור, קצת לכיוון נתיב העשרה, ומצא עוד דברים, והיה מצייר עם, עם, עם צבי אילן וכל אחרים, משם בא המידע, נכון? לגבי הדברים האלה. טוב, זה עניין אחד, זה הכבוד לשאול, הוא נפטר לא מזמן, בין 80 ומשהו. לגבי הגיבור השני שלנו, שעליו נרחיב יותר בהמשך, זהו אורי רוזן. שמו המלא על מדויק מילדותו הוא רוזנצווייג. הוא קיצר לרוזן בתור עברות, והוא קרוי ג'ימי, אינני יודע, לא מצאתי מדוע קרוי ג'ימי, כי הוא לא דור הפלמ"ח, הוא היה אז ילד. אולי. זה אחד, תוך כדי חיפושים, ופה אני ממש נשען רק על חיפושים באינטרנט, יש שני דברים שאני רוצה לומר עליו. העניין המעשי, החשוב יותר שבו הוא קשור, הוא כמובן הנסיבות של המוות שלו, של הנפילה שלו בתפקיד צבאי. הוא כבר היה מילואימניק, זה קרה בתוך מלחמת, בתוך מבצע סיני. נדבר על זה באתרו, נהיה ליד המקום ששם הוא נהרג, וזה מקום בהחלט מרשים, לידו הקימו קרן קיימת נקודה מרשימה שנהיה בה. נהיה, אז אני אומר, כן. והעניין השני הוא, הוא עניין העבר שהוא נושא איתו. הוא איש מנחמיה, אנחנו טיילנו עם עמיתים במנחמיה, איפה משה? משה היה המדריך. ואחד מהסיפורים, מנחמיה מקום נורא זהיר, ולא ייכנס לעומק. אני מציע שאני רוצה את הסיפור שנשב שם בהפסקה. בסדר, אז תזכרו. אז תזכרו את העניין שלו ואנחנו נספר שם בקצרה, ושם הוא יחתוך אותי שוב, אבל לא חשוב. העניין של ההיסטוריה של משפחת רוזנצווייג ומשפחת רוזנפלד, שאולי מי שתהיה לאחרונה באזור עין חרוד זוכר את השם, בהקשר של מנחמיה, הוא צאצא, הוא נכד של רוזנצווייג המפורסם של מנחמיה, נדבר על זה בהמשך. עניין נוסף שאני חייב לעניין של ארז, שלא הספקתי קודם, ממש בשורה אחת, שהראיתי את קו הגבול, ראיתם שהוא מתוח ישר, מי שהצליח לראות במפה. אגב, דיברו על זה בסיור הראשון, על החילופים. דיברתם? נתב דיבר? אז אפשר לוותר על זה. נתב דיבר? טוב, אז רק לומר לטובת מי שלא, מי שלא היו, קו הגבול. יש אינטרנט. מי שזוכר גם לא היה. אני רק אומר במילה אם כך, אנשים פה מבקשים שנייה. לא היינו. לא נרחיב. אחרי שמלחמת השחרור מסתיימת, אנחנו הולכים לשיחות הפסקת אש בלחץ של האום עם המצרים ברודוס. הכוחות מסודרים לפי איך שהם יושבים בשטח, אנחנו בלב לא לב ממש, אבל בתוך רצועת עזה בבית חנון וסביבתה, במסגרת התריז שדיברנו, הכוחות שלנו יפתח לא יצאו. מדובר על נובמבר, דצמבר, כבר מדובר על תחילת שנת 49, ואנחנו עוד שם. המצרים לא יצריכו להוציא אותנו משם. אבל המצרים יושבים בפנים, כתוצאה מזה יש לחצים גבוהים מאוד בתוך השיחות מי מוותר על מה. ואז מגיעים למסקנה, והרעיון הראשוני הוא שנחל שקמה יהיה הגבול. זה בדרך כלל ככה גבול גיאוגרפי. כיס פלוג'ה עוד בכיס פלוג'ה? כן, כיס פלוג'ה עדיין יושב. עד פברואר. ואז המסקנה היא, ואני חותך, תראו, הוא כבר הולך אבישי, הוא מצביע ברגליים, לא, אנחנו חייבים להספיק לשבת. הוא צודק. אז המסקנה בסופו של דבר, אני מגיע לשורה התחתונה, אנחנו לא נשאר, לא נסכים להישאר בקו השקמה, כי אנחנו כבר מדרום לו, אבל אנחנו ניסוג מבית חנון ונייצב גבול שהוא בערך כקילומטר וחצי מדרום לקו השקמה. ולכן קו הגבול עובר מדרום לארז ומדרום לנתיב העשרה באזור מעבר ארז בסביבות קילומטר וחצי מנחל שקמה, תבדקו את זה. דבר שני, הוחלט להעביר קו ישר 3 קילומטר לרוחב עד הפינה של נעם, ובכך, וזאת תהיה בעצם הרצועה, 3 קילומטר רוחב מהים והיא תלך דרומה. אבל אם תסתכלו דרומה על הצורה של הרצועה, תראו שהיא לא רגולרית. היא לא נמשכת משלושה קילומטר עד כרם שלום, אלא היא מקבלת פתאום איזושהי פתחה רחבה לכיוון מאנג'ה שלושה, היא נכנסת פתאום פנימה לתוך השטח שלנו. זו הפשרה, אנחנו חילופי שטחים, אנחנו נקבל פה את כל ריבוע הקרקע הזה, ומכיוון שהם פחדו שהשטח שם ליד איפסן הוא מאוד מישורי ואנחנו נשלוט בעצם, אולי נצלוף, הם פחדו על כל כלי רכב שלהם, הם ביקשו יותר קו גבעות שיסגור אותם ולכן הם קיבלו להיכנס פנימה. לגבי אוג'ה אל חפיר, ניצנה, הוסכם בסוף שצהל ייסוג משם, אבל
זה יישאר בריבונות ישראל ויש שטח מפורש. בגדול, זה השני הדברים המהותיים ביותר של מצרים. מצרים, בלחץ של בן גוריון, נסוגה ורלף בנץ' שניהל את השיחות, נסוגה מהדרישה הכי חשובה שבאנו, שהייתה בלתי אפשרית בשום אופן מבחינתנו, למרות שבאום דיין תמכו בזה, שיהיה לה רצועת רוחב לרוחב הנגב שמקשרת אותה אל אבדאללה, אל ירדן ואל סעודיה, מטעמים דתיים. וזה, הצלחנו למנוע את הביטוק של הנגב מחדש, אחרי שזרקנו אותם מצפון, והם הסכימו לפנות את פספלוג'ה, פתאום הם יהיו מפויים לנו בדרום, וזו רביבים, ניצן הרביבים. זהו, אנחנו ננוע. השם שלה, אז אני לא יכול להגיד לכם איזה חובה זאת. בכל מקרה זה יישוב כפרי מהתקופה הביזנטית. ומן הסתם חשף אותו ימיני שדיברנו עליו בבית הקרבות. קוראים לו שאוליק, הוא חבר המשק סיפר. שאוליק ימיני כנראה, אני לא יודע, אני רק מעריך שהוא חשף אותו, כי ידוע לכם פעם בכל קיבוץ היה בגלל ארכיאולוגיה. נאמן עתיקות זה נהיה אחר כך, אחרי שהם עשו מה שהם רוצים בשטח, אז גייסו אותם לממסד, עשו אותם נאמני עתיקות. אבל בשנים של תחילת המדינה כל החפירות נעשו על ידי כל מיני כאלה קיבוצניקים. הם לפחות לא היו גנבי עתיקות, הם לקחו ושמו בקיבוץ לטובת הכלל. אז אני מעריך שהוא גילה את זה, זאת כנסייה של איזשהו יישוב כפרי שהסתרע פה על הגברות. כנראה שהיה קשור איכשהו לאשקלון או לעזה, והוא לא התפתח פה כיישוב עשיר. תסתכלו גם הפסיפס, א', הכנסייה הזאת מאוד קטנה, ב', הפסיפס עם כל הרצון אותו ועם כל הדגמים שעשו פה, הם היו מוגבלים כנראה באבנים צבעוניות, אז הוא לבן וקשה לראות את הפרטים. למה כנסייה? מישהו אמר את זה לפניי. אוקיי. אומרים שפה יש איזה צלב, את זה התחלתי לנקות. גם הכיוון. הכיוון מתאים, הכיוון מתאים, התקופה מתאימה, ויש פה כנראה צלב, מישהו קראתי שיש פה צלב, אבל זה מכוסה כרגע. פיינגריש אומר שבזמנו, סוף שנות ה-80, עדיין היה פה בפטיסטריום. אגן תפילה. אז זהו, אז למעלה, פה יש בור מים, מי שעוד לא ראה, תיזהרו, בור עמוק ופתוח, מי שרוצה להציץ מוזמן, למעלה גם בור מים שהוא סתום, אנחנו ממשיכים בדרכנו. תציצו בבור ההוא, הוא באמת יפה. ערת רזה, זאת אומרת, התל של מערת עזה, שמלמד של העניין הזה פה כנראה יש זיקה אדוקה התיישבות של רצועת עזה, להתיישבות הערבית ברצועת עזה, חלק מהפולקלור והמסורות שקשורות לרצועת עזה. ואכן, לאחר קום המדינה, לאחר שחלפו כ-8 שנים מאז קום המדינה, אנחנו חשנו היטב את הזיקה הזאת שיש, שניסו לשמור אותה, אותם ידידינו, בני דודינו שיושבים מעבר לקו הירוק, שדיברנו עליו בתחנה הקודמת. והנה אנחנו מגיעים שוב בעניין של סוף אוקטובר, תחילת נובמבר. אנחנו בישראל מתארגנים למבצע יחד עם הבריטים והצרפתים, מבצע סיני, לחדירה לתוך מדבר סיני, ובעיקר המטרה של המעצמות היא לשחרר מחדש את תעלת סואץ מפעולתו של עבד אל נאצר המצרי, הנשיא המצרי, שאילים את התעלה. אנחנו לא ניכנס לזה כמובן, אבל כספיח לזה חלה הידרדרות ביטחונית בקרבה לרצועת עזה, שהייתה בידי המצרים, הייתה בכיבוש מצרי. והנה ב-1 בנובמבר 56 כוח מעורב, יום יומיים אחרי שהוא פרץ, כן, יום יומיים אחרי שזה פרץ, באזור יש הקפצה ביטחונית על רקע זה שנודע שיש חדירה מרצועת עזה לאזור הזה. תכף נדבר עוד איזה מילה על זה ונראה שזו תופעה שהייתה פה לא תופעה נדירה במיוחד. ומתארגנים שני כוחות שחוברים ביניהם. האחד זה האנשים של, אתם רואים שהאזור פה עשיר במקורות מים, בארות ומתקני מים,
ואלה היו בדרך כלל מטרה לפעולות עוינות ופחה לאורך השנים, ולכן היו פה המון המון, המון חדירות מכיוון רצועת עזה, במיוחד לעניין המים, אבל לא רק. ואז באמת באותו כוח שמתחיל לנוע בעקבות החדירה המצרית או הערבית מהרצועה, חלק מהאנשים, שניים מהאנשים הם אנשי מקורות בכירים, אחד מהם הוא מנהל האזור, מנהל אזור הנגב של מקורות, הוא שמו שמחה קוריכמן, שהוא איש השרון, אבל הוא אחראי על כל פעולות המים כאן בדרום, והוא זה שהיה אחראי מתקופת המנדט מטעם המוסדות היישוב שלנו לחפור את הבארות בנרעם, שזה היה באמת מפעל מים מאוד מאוד רציני שממנו הניחו אחר כך את הצינורות שדיברנו עליהם בפעם הקודמת. ובכן אותו, ועל שמו אתר שמחה. זאת אומרת, אתם כבר מבינים שסופו לא היה טוב באותו מרדף. שמחה קורחמן יחד עם שלמה גליקשטיין, שראינו קודם את הבריכות, הנה הם פה ממולנו, צמת הבריכות של המוביל הארצי שקרויות על שמו. אתר שמחה עכשיו גם היינו. כן, כן, באתר שמחה ליד הודג', ליד דורות. הם חברו יחד בג'יפ שלהם, הזיקו תגבורת מקיבוץ ארז, בארז ישבו אז נחלאים, בין היתר, גם נחלאים, מגרעין צלצח, והם עלו על ג'יפ, על הג'יפ שלהם, ונסע איתם ג'יפ נוסף, וחבר אליהם כנראה איש, איש כיתת כוננות, זה אותו ג'ימי. אורי רוזן, רוזנצווייק, והם כולם יצאו. כל אלה שישבו בג'יפ הראשון עברו כאן בדרך ממש מתחתנו, ובמקום שפנינו לדרך האפר, ככל הנראה ככה הוא הסבר לנו תכף, אבישי קצת יספר את זה, הם עלו על מוקש, וכשהם עלו על מוקש הם שישה מהם נהרגו, שמותיהם כאן על המצבה. ראינו את קברו של אורי מקיבוץ ארז שנפל באותו אירוע, הוא נחשב איש צבא. למה? בגלל שזה היה אישום ספר כנראה, והוא היה איש כוננות, אז כנראה זה היה וזה אולי היה, הם לא הלכו למילואים אולי במבצע סיני בגלל שהם ישבו על הגבול, ייתכן שהם היו באגמר או משהו כזה, ולכן הוא נחשב חייל שנפל. זה מצד העניין הזה. העניין של החדירות והפעילות הגדולה שכאן, אין יש אפשרות כמובן להרחיב על זה הרבה, ולא רק על ידי, יש פה עוד הרבה אנשים שיודעים. הפעילות של העוינת שהתרחשה באזור הזו הייתה פעילות גדולה מאוד וענקית, ולאורך 8 השנים, בין 48 ל-56, וזה המשיך גם הלאה. ראיתי גרסה אחת שאומרת ש-800 ישראלים נהרגו מיד מפגעים שהגיעו מהרצועה וחדרו עד כבעת נס ציונה ורחובות אפילו, ויש גרסה שאומרת 1300 באינטרנט, ש-1300 שנראה לי קצת מוגזם. בכל אופן זה היה מכה גדולה מאוד שהלכה והתמסדה על ידי המצרים בסופו של דבר לחוליות שנקראו פדיון, והפדיון האלה באמת היו חודרים עד העומק, וציר חדירה עיקרי שלהם היה כאן, כשהם היו מנצלים את המעבר מבית חנון כאן בעמק הזה לאורך הנחל, וחודרים בסבך של הנחל שאנחנו תכף נלך בו, בואכה איבים. היו מסתתרים בתוך הסבך, הם היו בדרך כלל חונים למנוחות לילה או יום כדי להסתתר במערות קבורה שיש כאן לאורך הציר הזה. ומי שיקרא חומר, ואין לי זמן כרגע לתאר את זה כי אבישה כבר מתנועה בשקט, חומר על שקד, אז סיירת שקד קמה בגלל הפעילויות האלה, בגלל הפדיונים, בגלל החדירות, ומתוארים בספר שמתאר את הפעילות של שקד, מתוארות פעולות לא מעטות שהתרחשו כאן בציר הזה, שבחלקו אנחנו נלך בין הגבעות של נרעם לבין הגבעות של שדרות, טבון, הגבעות שממולנו כאן, משמאלי, גבעות טבון, ובתוך הוודיות האלה, מכאן הם היו חודרים להרבה מאוד פעולות מודיעין מול בסיסי חיל האוויר שלנו, לאזור קריית גת, לאזור חצור. גנבו את הסוס שלנו. מה? גנבו את הסוס שלנו. הנה, אפילו יש פה עדות על זה שחדרו עד אזור גדרה וגנבו סוס, וזה לא הלך למה שהיה קרו אז אגדה, זה הלך לרצועה. עכשיו, הפעילות הייתה מאוד חזקה, בעיקר בראשית הדברים, ב-49-50, זה פשוט לא נקלט אצל הערבים שעכשיו הם פליטים והם מעבר לגבול. הם היו רוצים לחזור לבתים שלהם, אם לא לשבת, לפחות לקחת משם דברים.
ואם לא לקחה משם דברים, לגנוב ליהודים דברים או להתנכל ליהודים שהתיישבו על אדמות הערבים. ולכן היה פה קשה מאוד לייצב את הגבול, לא היה שום מכשול קרקעי על הגבול. וכמה סיירת שקד, בהתחלה היא כמה, בעיקרה נשענה על גששים בדואים, וכמה צנחנים, 9 צנחנים שגייסו אותם, פואד בא הרבה יותר מאוחר, נכון, והשם המפורסם שקשור לעניין שישעו אותו הרבה זמן מלפקד על זה, ובסופו של דבר הוא עבר קורס קצינים ובבה"ד 1 והתמנה למפקד היחידה, זה אותו עמוס ירקוני שהוא בעצם בדואי, הוא לא עמוס ולא ירקוני, הוא עבד אל חדר, משהו כזה, והוא עבד אל מג'יד אני חושב, כן, והוא בן שבט מאזור נהלל. נכון, צודק, צודק. והוא התמנה לפקד. עכשיו, זו הייתה יחידה חורנית לגמרי, זאת אומרת, לא היה שם שום משמעת, יש שם סיפורים מדהימים על איך הם מתנהגים, הם נוסעים עם קומת קרים כחולים, עם כלי נשק לא תקניים של צה"ל, כדי שהם יוכלו לבצע כל מיני פעולות משוגעות וצה"ל יוריד אחריות מעצמו. קצת נזכיר את אריק שרון בהתחלה עם 101, משהו כזה. והם ביצעו כאן מערבים בשיטה מסוימת שהם פיתחו יחד עם עמוס, שנקראת שיטת ההצלבה והריבועים. הם היו רצים בקומנדקרים ליד כל ואדי, ומדי פעם סוגרים ריבוע עד שהגששים היו מוצאים איזה סימנים. פה למשל בוואדי שתכף נבקר בו, שאין לו שם, ליד מערת הקבורה המפוארת שנהיה, הם בתוך הסבך גילו סימנים של הפרשות אנושיות טריות, ומצאו סימני שריפה של מישהו שבישל אוכל, טריים מאוד, ואז הם נכנסו למערה שם והעירו עם הפנס וראו כנף בגדו של חייל מצרי, חקי, וזרקו פנים הרימון, הוא יצא, ואחר כך יצאו עוד 3, התפתח גם קרב קטן, חלק מהם נהרגו, וזה היה חלק מציר החדירות של המודיעין המצרי באופן קבוע פנימה, דרך מה שקרוי היום איבים פנימה. אני לא אוסיף על זה יותר, רק אומר שהפעילות הזאת נמשכה, שקד התמסדה יותר, ניסו למסד אותה, יש סיפורים שם מזעזעים על הצורה שהם פשטו על הערבים מסביב. הם לא מתחשבים בכלום, לא בחקלאות, הם היו ממש חבורה די לא קונפורמיסטית, נקרא לזה ככה בלשון עדינה, ושווה לקרוא וללמוד על זה, כי להיאבק במה שהפדאיון עשו לנו כמובן בדרך קונבנציונלית זה היה לא פשוט, וזה נתן מענה לא רע עד ששת הימים לבעיה הזאת שהלכה ודעכה לקראת סוף שנות ה-50. היא לא ירדה לגמרי, אבל היא דעכה, ואז גם היחידה הזאת התמסדה יותר, וזה הימים שפועד הגיע, באופן יחסי התמסדה. גם פועד הוא לא אדם ממוסד לגמרי. זהו, עכשיו הבטחתי משהו על אורי, על ג'ימי. אם אתם ראיתם על המצבה שלו, אורי קרוי בעצם אורי רוזנצוויג, זה השם האמיתי שלו. הוא יליד מנחמיה, גדל והתחנך במנחמיה שבעמק הירדן ליד נהריים, והוריו הם נצר אבא שלו משה, הוא הבן של המוכתר מאיר דוד רוזנצוויג, המוכתר של מנחמיה. אני לא אכנס לעומק כי זה סיפור בעצם של מנחמיה, אבל רק אם יש פה אנשים באמת וידיעת הארץ, אפשר יהיה לפתח, לחפש באינטרנט וכדומה. יש אתר של רחובותי שיצא לפנסיה, שהוא איש משטרה למצייר, שחוקר, נכון, חוקר מצבות, האתר על המצבות. איך מגיע בן עיקרים במנחמיה לפה? רגע, ושם תוכלו למצוא את הסיפור המזעזע שאני אעלה עכשיו ממש כקומץ, רק כדי לתאבן אתכם. משפחת רוזנצוויג, דרך הדוד של אורי ז"ל הזה שנפל, הדוד הוא ירמיהו רוזנצוויג, קשורה במנחמיה באופן יסודי לחיי החברה של מנחמיה. ירמיהו רוזנצוויג, הדוד, הוא זה שכתב את השיר המפורסם על הגורן, סיפר בחור לבחורה, כן? השיר המפורסם הזה, בלילה בליל לבנה, שהיה כבר בשנות ה-20. אבל זה לא משהו חמור, הוא קשור לפרשייה מזעזעת שרק בעשרות השנים האחרונות התחילו לדבר עליה, הרצח. סדרה של רציחות בין יהודים שברובם נעשו על ידי בן המקום, שלפי הספרים, אני אומר את זה בזהירות, לפי הספרים ומה שכתוב באתרים האלה שאמרתי עליהם, אבל יצאו כבר בינתיים ספרים שחקרו את זה, שמו זליקוביץ', שהוא בן מייסד מנחמיה,
וחבר ילדות של ירמיהו רוזנצווייג ושל משה אבא של אורי, אבל בעיקר של ירמיהו. לירמיהו הייתה חברה שמה, זה הסתבך שם בבניינים רומנטיים, אמרתי לא אכנס לעומק, וזה ליקובץ שלח לסדר את העניין. הדרך שהוא הכיר לסדר עניינים זה היה בדרך כלל מה שהוא עשה לערבים בסביבה, ואז הוא חיסל את המאהב של אותה בת שבע פנטין מהמקום. אבל זה לא נגמר בזה, מכיוון שזה שהוא רצח אותו היה מאומץ על ידי מי שיהיה אחרי רוזנצווייג, הסבא, אחריו יהיה המוכתר רוזנפלד, אז הוא נפגע בזה מאוד, במיוחד שבן אחד שלו נרצח על ידי ערבים של רוזנפלד. זה הולך ומסתבך, כן. אז היה חשבון פתוח ביניהם, לבין זליקוביץ' וכל פעם ש... ולבין ירמיהו רוזנצווייג, וכל בעיקר שנפגשו ברחוב, ונחמיה היא מקום פעוט, קטן מאוד, אז היו נפגשים הרבה, אז היו כל הזמן גיצים עפים על זליקוביץ' שאתה רוצח. למה הוא הצליח לרצוח את אותו לוי ולא הגיע לבית משפט? כי הוא היה איש הגנה. כן. הוא היה עוסק בסחר בנשק עם עבר הירדן, והיה לו ערך גדול למפקד ההגנה באזור, שזה אבא של מפקד חיל האוויר. מי היה מפקד חיל האוויר? שהוא איש דגניה? מוטי פיין. מוטי עוד פיין. אבא שלו, פיין, היה ממונה על זליקוביץ' והוא חיפה עליו, לא מתוך רצון רע, אלא הוא היה נכס להגנה ולא רצה לוותר. התוצאה הייתה שהתגלגל לזה שמשפחת רוזנפלד שילמה עוד קורבן אחד, וזה רוזנפלד עצמו, זה כן. כאשר הדברים נעשו עם האקדח כנראה של רוזנצווייג. ובאותה הזדמנות הוא גם חיסל זליקוביץ' את הבן של רוזנפלד, שנשאר לו, כוכב, בר כוכבא, קראו לו כולם כוכב, מכיוון שכשהם היו צעירים מאוד, אז הוא זכר שכוכב קרא לאבא, למה הם רבו ביניהם, ואבא, אותו רוזנפלד שהוא רצח, נתן מכות קשות לזליקוביץ'. אז זה נמשך בערך 15 שנה, ואז הוא חיסל גם את כוכב. אמרתי שאני לא אכנס לעומק, יש שם עוד רציחות. דרך אגב, משפחת רוזנפלד מוכר לכם בעמק, מכיוון שהבן הנוסף שלנו, תראו, זה משפחה טרגית, לא נרצח על ידינו, אלא נהרג. הסמל, לא? נכון, הסמל משה רוזנפלד, בעין הסמל, העמק הנעלם, בגלבוע. אז הוא היה נותר האחראי על נקודת עין חרוד. הוא מהמשפחה של הנרצחים או של הרוצחים? של הנרצחים, של רוזנפלד. ובקיצור, מי שמחפש עד, הוא לא בדיוק עד ראייה, אבל יודע מקרוב את הדברים, להיכנס לכפר ורבורג, כאן ליד באר טוביה, ויחפש את רוזנפלד הצעיר, שאני כרגע לא זוכר את שמו, אבל יש לנו שם חברה, והיא שכנה שלו, מסתבר, שהיא שכנה, אסתי היא ממש שכנה שלו, כי אמא, אחרי הרצח, האמא שלו התחתנה מחדש עם בן כפר ורבורג. אז הסיפור הזה הוא סיפור מבוסס כנראה על אדני אמת. אותו זליקוביץ' הוצא להורג על ידי הבריטים, כשבסופו של דבר, זה כבר אחרי שהוא רצח גם את כוכב וגם את רוזנפלד הזקן, זה עבר כבר את הראש, וזהו. טוב, סטינו, אבל זה סיפור פשוט לא ידוע כל כך, והוא כל כך מזעזע וכל כך מיוחד, שמצאתי לנכון להזכיר אותו בעקבות אורי ז"ל, שהוא לא עשה שום דבר, הוא תמים, הוא רק הנכד של רוזנצווייג המוכתר. טוב, עוד כמה מילים לגבי הניקוש, יותר נכון לגבי האנשים, חלק מהאנשים האלה. יצא לי לדבר עם חבר קיבוץ ארז, יהודה שחור, היה לוחם בפלמ"ח, לא כאן, הוא היה בפלמ"ח, לוחם במלחמת השח, לא בפלמ"ח, הוא היה באלכסנדרוני, חבר מיד חלה של קיבוץ ארז, הוא סיפר לי קצת על המיקוש. אז כמו שרובן אמר, הגיעו שני ג'יפים של מקורות, עבדו פה במתקנים שלהם במרחב, אמרו שהם ראו איזה חוליה בדרך לאיבים ובאו לבקש איזה תגבור. מי שהיה בחצר רצו למחסן נשק, כל אחד חטף משהו בצורה פראית, בצורה באמת לא מסודרת, ציפטו את שני הג'יפים והם נסו לדרך. בג'יפ הראשון ישבו שמחה קורחמן ושלמה גליקשטיין שהיה הנהג, בג'יפ השני, אני לא יודע שמות, אבל הנהג היה גם כן גליקשטיין. אח של שלמה גליקשטיין היה הנהג של הג'יפ השני, אני לא זוכר את שמו הפרטי, והוא נסע אחריו, ופה למטה ממש במקום שקצת לפני שהתחלנו את הטיפוס, הג'יפ עלה על מוקש והאח ראה את אחיו שם מתרסק בג'יפ הזה. אחרי
אחרי זמן קצר נולד לו בן, והוא כמובן קרא לו על שמו של האח ההרוג, שלמה גליקשטיין. שלמה גליקשטיין הבן זה אלוף ישראל בטניס לשעבר, היום יושב ראש איגוד הטניס. אז זהו, כשאני הגעתי פה פעם ראשונה וראיתי שלמה גליקשטיין, אמרתי, שלמה גליקשטיין זה טניס, לא ידעתי את הקשר. בסדר. זהו, יש לי עוד כמה סיפורים, אבל אנחנו, מפאת קוצר הזמן, אנחנו מפה נתחיל ללכת. מה יש לנו עכשיו בתוכנית קדימה? לעידים. נמצאים ליד מערת קבורה, שיש מערכה למאה הרביעית, אולי סוף המאה השלישית, לספירה, התקופה הביזנטית. רגע, אביצי, לא שומעים. המערה היא מהתקופה הביזנטית, סוף מאה השלישית, תחילת מאה הרביעית לספירה. הסגנון הבנייה הוא דומה, מזכיר מאוד את הבורות מים הביזנטיים, של מין דבש כזה, של אבנים. אבנים פה ברובם זה אבני קורקר שנאספו בשטח, שמדביקים אותם עם איזה חומר מליטה. ומהצד הפנימי עשו טיח יפה. את הטיח היפה הזה יתרו בציורים. המערה הזאת ידועה בגלל ציוריה. לצערנו, היום כמעט ולא נשאר שריד. יש פה ושם כתמי צבע שאפשר לזהות. אבל זהו. יש כתובת יוונית מעל הפתח. ושני ציורים הספיקו להוריד... שני דיוקנאות שהיו שם הספיקו להוריד לפני שנמחקו לגמרי מפגעי מזג אוויר והעבירו למוזיאון ישראל, אז לפחות זה ניצל. עכשיו, המערה בנויה מפרוזדור ארוך, מלבני, חדר מבואה. הכניסה הייתה פתח, מי שהיה בפנים ראה פתח קטן בקיר הצפוני, שזה הצד שאני מצביע אליו. זה היה הכניסה למערה, זאת פרצה שנעשתה כנראה על ידי שודדי קברים או משהו, אבל זה לא הפתח, זה היה סגור. כל החורים האלה שאתם רואים פה היו סגורים, הכניסה הייתה פה, בבור הזה באיזשהו מקום. אם נחפור פה אפשר יהיה להגיע למערה. מעל הפתח, מהצד הפנימי, ייתכן מאוד שאם יחפרו ויחשפו את הצד החיצוני, אולי גם ימצאו איזה כתובת, אבל כרגע זה קבור באדמה. מה שאנחנו רואים זה מה שיש בתוך המערה. ישנה כתובת יוונית. הכתובת אומרת ככה, רגע, לפני הכתובת, תולדות המחקר. את המערה הזאת גילו בשנת 1921, יעקב אורי, היה ארכיאולוג בימים ההם, דיווחו לו על המערה, הוא דיווח קצת יותר מאוחר, בשנות ה-20 הוא דיווח עליה לשלטונות המנדט. בשנות ה-40 הוא ניקה את הוא היה ארכיאולוג המחוז או משהו, הוא ניקה אותה ופרסם אותה פעם ראשונה עוד פעם, במחלקת העתיקות המנדטורית. והמערה הזאת נשכחה. בשנות ה-60, כשקיבוץ אור הנר עלה כמה שנים לפני שנות ה-60, 3-4 שנים לפני, התחילו להסתובב בשטח, הם גילו את המערה מחדש. ואז הגיע פה הארכיאולוג, לצערי המנוח, השבוע הוא נפטר, עוד לא היה לו שבעה אפילו, יורם צפריר. הוא הגיע לפה והוא בדק את המערה, פרסם אותה בכמה מקומות. קצור, הפרסום האחרון היה ב-68. וזהו, מאז המערה הזאת הולכת לאיבוד. בקיצור, פגעי מזג אוויר, וראינו גם קצת השמדה של מטיילים, וחבל. עכשיו, נתחיל בכתובת שמעל הפתח. כתובת יוונית שאומרת, ייכנס אין איש בן על מוות. זה הנוסח. עכשיו, זה כנראה הייתה כתובת מקובלת בימים ההם, במערות קבורה, כי בבית שערים, ולא מזמן היה פה טיול של המתים לבית שערים, אבל
בבית שערים, אצל וילנאי, לפחות יש ארבע כתובות כאלה, כמעט ארבע כתובות, בארבע מערות, בנוסח הזה כמעט מדויק. אין איש בן על מוות, לפעמים זה תיכנס, לפעמים אל תפחד או משהו כזה, אבל אותו סגנון. התיארוך של המערה והזיהוי למי היא שייכת, מי קבור פה, נעשה מחקר על ידי דוקטור טלילה מיכאלי מאוניברסיטת תל אביב, מתולדות האומנות בתל אביב. היא בדקה את כל הציורים, דרך אגב, שאורי גילה את המערה בשנות ה-40, אז הוא לקח איתו צלם, שוויג, משהו כזה, וצילם את כל הציורים, ולמזלנו הטוב, הצילומים נשארו. בקיצור, אני לא אתחיל עכשיו פה לספר את כל הסיפור, אבל בגדול, מה שהיה, היו פה על הקיר, על שני הקירות לאורך, מי שהיה בפנים זוכר את המבנה המלבני כמור, על התחלת הקמרון מימין ומשמאל היו מדליונים עיגולים ובתוכם פורטרטים של גברים ונשים. סך הכל 7 מדליונים בכל צד, 14 מדליונים, מתוכם 3 נשים ו-11 גברים. שני הראשונים ליד הפתח, מימין ומשמאל, על אחד היה גבר ועל אחד הייתה אישה, שהם היו מצוירים בצורה קצת שונה, קצת יותר מכובדים, קצת יותר בלבטים כאלה, לידם היה לפיד. לפי המיקום והלפיד שלידם, מזהים אותם כבעלי הקבר, זאת אומרת אלה שהזמינו את הקבר, ראש המשפחה ואשתו. יש להם קצת הבדל בלבוש וקצת הבדל בתסרוקת ומובדלים קצת. כל היתר זה ציורים סכמטיים של פורטרטים די סכמטיים. הם כולם דומים אחד שני, זה לא שציירו פורטרט מסוים של מישהו, זה כל סכמה. הפרצופים בהירים, המסגרת יותר קהה, המבט לא ממוקד. אותם תסרוקות לכולם, כולם לובשים מין טוגה מתחתיה, איזה טוניקה, משהו מאוד סכמטי. עכשיו, אין שמות ואין כלום. עכשיו, מעבר לזה, היו פה עוד כמה, 4 פסים, הפס השלישי היה המדליונים, אבל היו עוד פסים עם איתורים למטה ומתחת להם. אז מה שמופיע שם, יש שם כמה דברים, אני רק אגיד, א', יש שם במערה 4 לפידים, שניים סביב הפתח ואחד בכל שורה של פורטרטים ליד הפורטרט הראשון. יש שם דגמים צמחיים, ייתכן מאוד שזה ענפי גפן, ומכיוון שזה די דהוי ובלוי, אז זה סביר אבל שזה גפן, לא כל כך רואים את זה. יש ציפורים בין ענפי הגפן, מופיעות ציפורים גם כן, לא ניתנות לזיהוי, אבל אפשר להבדיל בציפורים, לא איזה ציפורים. יש ציפורים, יש פרחים, מופיעים פרחים אדומים על גבעולים ירוקים. יש גם איזה מקום שרואים שם, היא צריכה לזהות איזה אמפורה, קד, שבתוכו תקוע זר פרחים. יש עוד זרי פרחים, ציורי סרטים, שגם כן, מאמץ רב, אבל הגיעו למסקנה שהסרטים האלה מאגדים אגודות של פרחים. יש גם איזה דגם גיאומטרי, שזה שורה של משולשים ספריים, שזה דומה למפרס נפוח כזה, וביניהם נקודות אדומות. כל הציורים, אמרתי, מסודרים בארבעה אפריזים, כל אפריז מובדל מהשני בפס צבע אדום, ירוק. בקיצור, עולם שלם של ציורים. עכשיו, היא נתנה דוגמאות, במחקר שלה היא השוותה למערות אחרות שנזמורות במקומות אחרים. יש פה כל מיני מוטיבים, יש פה כל מיני מוטיבים שמופיעים בכל הדתות, כולל אצל הפגנים.
הלפידים מסמנים כמה דברים. גם נהוג להדליק, היה נהוג להדליק לפיד בלידה ולפיד במוות. האש שמעכלת את הגוף, היא בעצם היא מכלה את מה שבר חלוף, אבל את הנפש היא לעולם ועד, היא תישאר. יש הפרחים האדומים ועלי הגפן, זה דם, זה יין אדום. האדום מסמן דם, אספקת דם לעולם הבא, הנפטר. בן אדם צריך דם, אז שהוא פה עלי אדמות יש לו את הדם, אבל דואגים לו כאילו לאספקת דם לעולם הבא, לשם הוא עובר. בקיצור, יש פה עם הרבה השוואות להרבה, אני לא אכנס לזה, להרבה מקומות אחרים, והמסקנה שהיא מגיעה בסוף, שמי שקבור פה הוא ודאי שלא לא יהודי, אין פה שום מוטיב יהודי, אין פה שום מוטיב נוצרי בזה, להפך. כיוון שאצל הנוצרים, אם מקשטים בפורטרטים של אנשים, זה כל האנשים שבסביבה של ישו, כל אלה ששימשו את ישו, הגנו על ישו. זה אף פעם לא אנשים, לא מציירים בקבר את בעל הקבר, את המשפחה שלו. הכל קשור למסורת לישו. הפורטרטים האלה הם כנראה מסמלים את בעל הקבר ואת החברים שלו, את המשפחה שלו. אמנם לא מזוהים אחד אחד, אבל לפי הסידור שלהם, זה לא, אין פה שום עניין שקשור לנצרות. המסקנה שהיא מגיעה בסוף שקבורים פה פגנים, וזהו. אם מישהו יהיה מעוניין במאמר, אז אני אעביר אותו לעמית, ועמית יעלה אותו לגוגל. שמה חוקרת. תלילה מיכאלי, מאוניברסיטת תל אביב, מתולדות האומנות. אפשר להעביר לך ואתה תעלה את זה? הראשון קראו לו אורי, מה? אורי, יעקב אורי. יעקב אורי? אורי, וגם יורם צפריר. ואחר כך יורם צפריר שנפטר השבוע. חבר'ה, זה יופי של, תראו, יופי של סביבה, לשכב, להסתלבט בשמש הזאת, אבל שבת נכנסת, אנחנו עוד נקודה אחת, הנקודה הבאה שנעצור זה בכפר מנסורה. אז לפני שנגיע לשם, אני כבר, הרבה שם לא יהיה לדבר, אבל אני כבר אגיד משהו. מנסורה זה כפר קטן, די חדש, הוא הרבה יותר צעיר מנג'ד. אומרים שזה איזה פלג, איזה חמולה שהתפצלה מנג'ד בגלל איזה סכסוך משפחות או משהו, ועברה כמה מאות מטרים דרומה. אז זהו, אנחנו נעבור במנסורה, נגיד שם כמה מילים, ניפרד באופן כללי וניתן צעידה ישירה לאיבים, וזהו, לא לברוח עד שכל הנהגים יהיו סודרים. כן, אז אני דאגתי להעתיק את זה פה. א', ירמיהו, הנביא ירמיהו, בפרק חפי, אומר פעם אחת, ועבדתי מהם כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ריחיים ואור הנר. ועל סמך הפסוק הזה התגלגל לסיפור היפה על אור הנר. כן, אבל זה לא כתוב במקורות. איפה שזה כתוב? אתה לא רק קורא את זה. יכול להיות. אז ככה, ביום יום, לפנות בוקר, גברת הבית הייתה קמה, מדליקה את הנר, שמה גרעיני חיטה בריחיים ומתחילה לטחון כדי לאפות לחם. למעשה כל בוקר, כל לפנות בוקר, התמונה הייתה נרות נדלקים ונשמע כל הריחיים. עכשיו, בימי גזרות אדריאנוס או אנטיוכוס אפיפאנס, למה אני אומר או? כי אני קראתי בשני מקומות על שני פאזות של העניין הזה. אסרו על היהודים לחגוג ברית מילה וחתונות ובר מצוות כמובן. אבל היהודים הם תחמנים והם לא מבטרים, צריכים איזשהו קודם להודיע
על הסמכות האלה, במחתרת הם חגגו, אבל היו צריכים להודיע. אז אמרו, בואו נדחק מעלה, נדליק את הנר, נשים נר דולק ביום, כן? או נטחון בריחיים שלא בשעות לפנות בוקר, זה יראה מוזר, כן, לאנשים שחיים שם ביום יום, לא לאנשים שבאים מבחוץ. ואלה יהיו הקודים. אז מה שכתוב שם בסנהדרין למד ב', כל ריחיים בבורני, שבוע הבן, שבוע הבן, אור הנר בברור חיל, משתה שם, משתה שם. זאת אומרת, בורני שהיא לא רחוק מפה. זה קודים, איפה הדברים? היו פה, שני יישובים היו פה, בורני וברור חיל. היו. בתקופה הזאת. משנת תלמוד. כן. אז החליטו, לא פה, גם אור הנר. אז בדיוק, אז כתוב, אור הנר בברור חיל, שבאו להקים את הקיבוץ אור הנר ולא ידעו מה לתת לו, ובגלל שבברור חיל היו ברזילאים ולא ארגנטינאים, אז קראו לו אור הנר. ולברור חיל פה קראו ככה בגלל הכפר הערבי. כן. בגלל הכפר בורר שנמצא לא רחוק. שימר את השם. אוקיי. זהו. זה מופיע בסנהדרין. סנהדרין ל"ב. היה סיפור. המבנה, תשימו לב, זה לא כמו כל כפר ערבי שאנחנו מכירים, זה נראה יותר כמו איזה בסיס צבאי. זה הכל מסודר פה, מלבן שמסודר סביב איזה כיכר מרכזית שאנחנו באמצע. בתים מכל העברים. הכפר הזה כנראה נוסד בתקופה, או בסוף התקופה העות'מאנית, או בתחילת המנדט כבר, לא יודע בדיוק מתי. אבל בכל מקרה רואים משהו, איזה יד מאורגנת. פה אני עומד על איזה בריכה קטנה, בריכת מים, ואנחנו יוצאים דרך בריכה נוספת, עם שוקת מסביב, תשימו לב. וזה בנוגע למנסורה, מה שרצית להגיד זה הקו, קו לדיר סנויד, מה שדיברנו והזכרנו כל כך הרבה, קו הרכבת. אז מאותו מקום שנפרדנו ממנו, הוא למעשה הולך קרוב מאוד לנחל שקמה, ממש עוקב אחרי התוואי של הנחל, ופה מצפון לנו בדיוק, הוא נכנס פה לעמק הזה, איפה המטש, חוצה פה בשדה הזה, עושה סיבוב של 360 מעלות כמעט, וחוזר וחוצה את הרכס ממול באזור הברושים שם. הוא לא עולה לגבעה, פשוט נשאר בחלק הנמוך, חוצה באזור הברושים שם והולך להוג'. זהו, אז אולי נבחין פה באיזה שיריות של סוללה או משהו, אבל לא מבטיח. איך אתה קורא למקום, איך המקום בו נקרא? מנסורה. אה, זה מנסורה. אבי, תראה את השקמה ואת ברור חיל. אוקיי. נחל שקמה... העצים למטה. זה האקליפטוסים. אתם רואים שם יש אוטו על הכביש שנכנס לאור הנר. לרגליו שם עובר... קצת לפני הכביש עובר נחל שקמה, עובר פה, לא רחוק מאיתנו. למטה? מעבר ליד הפרדס הזה, פה ממש, בקצה השדה הירוק ובקצה הפרדס, והולך מעבר למטש ועושה עוד פעם סיבוב לשם. ברור חיל זה הקיבוץ שם עם המבנה הצהוב הזה, סילו רואים ואחר כך זה מבנה צהבה, ומי שרואה, זה ברור חיל. זהו, לא נלך יותר רחוק כרגע. אנחנו פה בעצמם.